אם הבוס בעבודה צועק עליכם משפיל או סתם לא מפרגן, אתם ממש לא לבד. מחקר חדש חושף את היקף ההתאמרות בעובדים והמספרים מבהילים ומדאיגים. האם זו הסיבה בגללה פריון העבודה נמוך כל כך? ואיתנו הפרופסור סיביל היילברון, דיקנית בית הספר למדעי החברה והרוח במכללת כנרת, ועורכת המחקר על התאמרות בעובדים. שלום לך, פרופסור. כמה מספרים? מבהיל? אני ראיתי אותם, הם מבהילים. כן, המספרים הם מאוד מבהילים. ביחד עם דוקטור איצקוביץ' עשינו מחקר במכללת כנרת, ובדקנו בעצם את היקף התופעה של ההתאמרות בשוק העבודה הישראלי. 30%? כן, אנחנו יוצאים מהנחה שזה 30%. זאת אומרת שכל עובד שלישי שאנחנו פוגשים ברחוב, יפה. משפחה, חברים, התאמרו בו. מה זה התאמרו בו? זלזלו בו, צעקו עליו, התעלמו ממנו, המיסו עליו יותר מדי עבודה ממה שהוא יכול לעמוד בו. ואני חושבת שאחד הדברים המעניינים, שיש כ-200,000 עובדים שמתאמרים בהם כל יום. כל יום, זאת אומרת, אנשים באים לעבודה וכל יום חוטפים מצעקות ועד השפלות ועד סתם אפילו התעללות. אבל צריך להגיד, זה לא תמיד פלילי, זאת אומרת, למה הם לא מתלוננים? טוב שאתה שואל, כי זה לחלוטין לא פלילי, ובימים אלה יצא הצעת חוק של מרב מיכאלי. שכנראה תחכה אחר הבחירות. לכן הלאה, היא תחכה, כנראה באמת לחוקק חוק נגד התאמרות. כי היום בעצם העובד, אם מתאמרים בו וזה לא עוברים על החוק, כלומר, לא מרביצים לו, או לא זורקים עליו כיסא, אין לו לאן ללכת. זאת אומרת, אם הבוס צועק עליו פעם ביום, ואומר לו, שוב פעם עשית אחר העבודה, ושוב פעם אני לא מרוצה ממך, אין לו מה לעשות. הוא יכול לקום וללכת, אבל אז זאת תהיה לו עבודה. עכשיו, מה שחשוב לי להגיד, ששוק העבודה הישראלי, כידוע, הוא לא פשוט. זאת אומרת, זה לא שמחכים לנו המון מקומות לא, עבודה שנוכל לא ללכת עליהם. אנחנו יודעים. תנאי השכר לא טובים, עובדי קבלן דרך אגב, סובלים הרבה יותר מהתאמרות. מצאנו ש-48% מעובדי קבלן, לעומת 23% של אנשים שהם לא עובדי קבלן. כלומר, אם אני עובדת בתנאים של הסכם קיבוצי, הסכם חתום, מצבי טוב יותר. זאת אומרת שצודקת בעצם ההסתדרות, שהתעסוקה הזאת של עובדי קבלן, שאנחנו יודעים על כל הצרות שלה, על המשכורות והתנאים, בסוף זה היחס. החבר'ה האלה מתייחסים אליהם גרוע, פשוט. נכון, ואין להם הגנה. כן. אין להם ועד עובדים, אין להם הסכמים קיבוציים. הם אומרים להם, מחר תקומו ותיחו, לא טוב לכם, אין בעיה. זה תופעה ישראלית? זאת אומרת, לא. בעולם גם זה שיעורים המקובלים? זה שיעורים מקובלים. בארצות הברית הם אפילו טיפה יותר גבוהים. שיעורים מקובלים, רק ששוק העבודה בישראל הוא טיפה שונה ממה שמזדמן במדינות אחרות. שזה אומר למשל בגרמניה, משם אני בא, יש ביקוש לעובדים. ואז כמובן העמדה שלהם בשוק העבודה היא שונה. הוא יכול לקום פשוט וללכת למתחרה או לעסק ליד, כי מחפשים אותו. נכון. בישראל לעומת זאת השוק הוא קשה, המשכורות מאוד נמוכות, נמוכות. ולכן המצב, אני חושבת שהעובדים יותר קשה. אני גם רוצה להגיד שאנחנו מצליחים לשכנע את הארגונים שלא טוב להם. בגלל שהעובד שמתאמרים בו, הוא לא עובד, הוא לא שווה רצון, הוא מפוחד, הוא לא יבוא עם רעיונות חדשנים, כן, הוא אגב, מנסה הזכר... לרדת מתחת לרדאר שלא יראו אותו. הזכרנו את הפריון, בעצם בסוף השורה התחתונה, אחר כך אנחנו מתפללים למה הפריון שלנו פה כל כך נמוך. נכון, למרות שהמחקר שלנו עדיין לא עושה את הקשר כן, הסיבתי. אני עושה את הקשר הסיבתי. אבל נכון, סביר להניח שזו אחת הסיבות. עובד מתוסכל שצועקים נכון. עליו, שרע לו, שהוא נכון. משלמים לו משכורת גרועה, מן הסתם, כשהוא נכון. לא בדיוק בא לעבודה ב... לעשות הכל נכון. כדי שהעסק יצליח. אנחנו מיד נמשיך בשיחה, אנחנו רק נתפרד מהצופים שלנו. עד כאן סגורים חשבון הפעם, תודה לכל מי שהיה כאן, אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, לעשות לייק, להעיר, להגיב ולהציע הצעות. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, עד שיהיה סוף שבוע מצוין לכולכם. אגב, תגידי, דיברתם עם מנהלים? כלומר, אנחנו מדברים עם מנהלים. ומה הם אומרים? אנחנו לא כאלה? יש אומרים... כאלה שאומרים שהם באמת מטפלים בתופעה במקום עבודה. יש כאלה שאומרים זה לא קיים אצלנו כמובן, אנחנו מכירים את זה, ואני חושבת שהבעיה הגדולה שבאמת אנשים לעתים לא יכולים לפנות לאף אחד, כי מי שמתאמר בהם זה מישהו מעליהם. כן, הם מבינים שאם הם גם התלוננו, נכון, אז יראו להם את הדלת. שדרך אגב, 70% התאמרות בא ממנהלים או ממישהו מעלינו, ה-20% באים מעמיתים.